אז קטונתי מלתת פה פרשנות לגזול את פרשתו של הרב, אבל אומרים לנו שאל תגיד, אם היום היה הרב הראשי זה וזה היינו שומעים וככה לא, אז לפני חודש חודשיים לא הייתי יכול להגיד את מה שאני אומר פה. ואם אמרת את זה נניח בבית ברל, הייתי צריך לבוא עם שפט עם סכינים להיות מוכן, ושאלתי פה וידעו להגיד לי שזה נכתב על פרס, אגב בזמנו אמרו גם שזה על אלמוגי נכתב. ולאחד המשוררים יש גם קצת חוש נבואי, אנחנו רואים את זה בירושלים שזה היה בכל מקומות. פה אין חוש נבואי, כי עלה עלה עד שעלה לממשלה, אבל המשורר הוא לא ידע שעלה עלה להיות נשיא המדינה גם, אז לא היה פה חוש נבואי. כדי שלא ירביצו לי, אז אני לקחתי את האומר דבר בשם אמרושו, שיספר לנו על מי זה כתב. אז הפשפש אלה למעלה אולי תמודי. איך קראת אותם גם היה פשפש אחד, הוא בפרוות כמור נולד. זה מסיים לפרס? כן. זהו, נמשיך הלאה. אני בכל זאת רוצה עוד שני שירים. מה הסיבה דרך אגב? מה הסיבה שהוא כתב את זה? אני כן בזמן.